אז שוב, אנחנו בפאנל שהכותרת שלו היא פגוש את העיתונות. נשאיר זמן לשאלות בסוף, אז בואו תנסו להתאפק במהלך הפאנל ולא להתפרץ גם אם משהו בוער בכם. על רגל אחת, נדבר על נושאים כמו התפקיד של התקשורת במאה ה-21, נדבר על התקשורת, האם היא אובייקטיבית, האם היא צריכה להיות אובייקטיבית, נדבר על הרגולציה בתקשורת ונדבר על התפקידים של המדיה החברתית, האם היא החליפה את התקשורת המסורתית או שהיא משלימה. את רוב האנשים שיושבים לצידי, או את כל האנשים שיושבים לצידי, אני לא צריך להציג, אבל בכל זאת נציג, אז נעשה את זה מסוף השולחן. שם נמצא בועז ביסמוט, ישראל היום. לידו, אני חושב שיש פה את האישה שממש לא צריך להציג, ג'ודי שלום ניר מוזס. שהיא הרבה דברים, אבל גם מלכת הטוויטר בישראל, על התואר הרשמי. נחמה דואק, ידיעות אחרונות וערוץ הכנסת. ואריאל סגל, שהרשימה ארוכה, NRG, ערוץ 20. וגלי צהל. לא היה רשום בתוכנית, אז גם גלי צהל. הכי חשוב. אז נתחיל, אני תכננתי התחלה אחרת לגמרי, אבל הגיעו, אני לא יודע מי מכם ראה את הרעיונות של ראש הממשלה בסוף השבוע, ששודרו אתמול, רעיון, סדרת רעיונות שהוא ערך, שמגיע אחרי שנה וחצי שהוא שתק, הרעיון האחרון שלו היה ביום הבחירות, ב-17 במרץ 2015, מאז הוא שתק, לא דיבר עם התקשורת הישראלית, והוא עשה את זה בסוף השבוע, ברעיונות ששודרו אתמול, וקרא לו מה שקורה לאנשים שמתראיינים. הוא אמר דברים שהוא לא תכנן להגיד, או נשאל שאלות שהוא לא תכנן להישאל, ויצא לו, אני פשוט אהיה מדויק, אז יצא לו משפט כזה, הוא נשאל האם הוא מתחרט על זה שהוא התקשר לאלור עזריה, החייל היורה מחברון, והוא אמר, התקשרתי להרבה הורים במצוקה על כך שבניהם נפלו, או נעדרו, או נפלו ונעדרו. והמשפט הזה עשה הרבה מאוד רעש, יש משטען שמדובר בהשוואה בין אלור עזריה לבין חיילים שנפלו בקרב, הוא מיהר להוציא, הוא כבר הוציא לדעתי הבוקר את ההבהרה השלישית שלו, בהתחלה הוא טען שלא, הדברים לא נאמרו, אחרי זה הוא התנצל, הבוקר יצא עוד הבהרה שהוא לא התכוון, ואני אשאל, נעשה את זה לדעתי שאלה פותחת לכולם, האם בכלל בעידן הזה שיש רשתות חברתיות ויש לו ערוצים עוקפי תקשורת, ראש הממשלה צריך בכלל להתראיין? מה שבטוח שהוא לא התראיין עוד שנה, שנתיים אחרי המשפט הזה. שהוא אומר לעצמו, צדקתי, מה הייתי צריך את זה בכלל? אין ספק שזה מה שהוא אמר לעצמו בבוקר למחרת, או דקה אחרי שזה יצא לו מהפה, לא? נכון? זה אנחנו נראה. אבל בואו נתחיל לרל. א', המשפט הזה נכון, ראש ממשלה מתקשר להורים של חיילים. היום בבוקר הכותרת של ידיעות אחרונות, עמיתותיי כאן, בעלי העיתון, אחד מבעלי העיתון וכותרת בעיתון, כל הכותרת מוקדשת לדבר הזה, למרות שברור לכולם, גם לכם, שמה שהוא התכוון להגיד, ראש הממשלה, ברעיון, זה שהוא לא זונח את אלור עזריה, הוא לא מתנהג כמו שר הביטחון הקודם שלו. ואני מרגיש את זה אצלכם, אצל הרבה אנשים שמבינים את זה, אבל זה לא משנה, וביבי וראש הממשלה נתניהו יודע וחש את זה, שכל דבר שהוא יגיד, כל דבר יצא מכל פרופורציה בתקשורת הישראלית, כי התקשורת הישראלית אין לה מסי, אין לה אידיאולוגיה. יש דבר אחד, יש או שאתה אנטי ביבי, או שאתה אנטי ביבי, או שאתה כאילו כמוני חסיד שוטה. אז אני בחסידים השוטים, אולי גם בועז, כל השאר הם עיתונאים אובייקטיביים. מה שנעשה אתמול עם הסיפור הזה של המשפט הזה, זה תועבה, כי זה לקחת ולא לקחת אח שקול ממשפחה שאיבדה אח. לקחת את זה ולהוות את זה לחלוטין, כאילו הוא משווה בין אלאור עזריה שעומד למשפט על הריגה, לבין משפחה שכולה. זה מעשה שמתאים לתקשורת הישראלית. זה הוא שיש לה. הוא לא ישווה, הוא הסביר שהוא מתקשר, הוא אמר שהוא מתקשר, אתם עושים, הרי כל אחד הבין מה שהוא אמר, הוא אמר, אני מתקשר למשפחות של הורים, הוא נתן דוגמה גם של נעדרים וכו'. הוא מתקשר לחשודים, להורים של חשודים אחרים. אבל זה לא אותו דבר, חשודים אחרים, חשודים בעבירות צבאיות, כי זה... אראל, מה שמעצבן, זה המנטרה הזאת, שתמיד כשמבקרים את ביבי, אתם אף פעם לא עונים לעניין עצמו, לגופו של עניין. תמיד הם שונאים את ביבי, הם שונאים את ביבי, אז הם כותבים נגד ביבי. מה אם לשם שינוי שתענה לגופו של עניין? אני עונה לך לגופו של עניין, המשפט הזה היה לגיטימי והוא הבהיר אותו. אני לא הפרעתי לך. לגופו של עניין, ביבי מתקשר לאדם שמואשם בהריגה ומשווה אדם שמואשם בהריגה למשפחה שכולה. זה העניין, זה הכל. למה ישר, אתם שונאים את ביבי, אתם מתקיפים את ביבי? לא. כי השער של ידיעות אחרונות הוא טירוף היום. אנשים צריכים קצת לחשוב. די כבר עם השטיפות מוח האלה. תבינו, הכל כסף. אם מישהו לא ראה את הכותרת של ידיעות אחרונות, יש את האפליקציה היום שאפשר לראות את העיתון המלא, מוזמנים, חודש ראשון חינם. איך אני בתור לצוין? מעולה, תחפשו את הכתבה על הרב קרים, שידיעות אחרונות ציטטו כותרת ממאקו של זוהר ישראל. למה? כי הוא מתייחס לידיעות אחרונות ולכותרת הראשית שהייתה תדע כל אם עברייה, כלומר טור של נחום ברנע על כל העמוד הראשון, שבעצם בא ואומר, חברים, תראו במי אתם, בידי מי אתם שמים את הילדים שלכם. ראש הממשלה שגה. עכשיו, מותר לבן אדם לשגות, ונכון שהתקשורת עושה מזה כותרת. זה תפקידה של התקשורת. ראש הממשלה נפל לתוך בור שהוא שם לעצמו. יכול היה להגיב אחרת, אראל. יכול היה להגיד, אולי לא הייתי צריך לעשות את זה, חשבתי שצריך לחזק אותם, אבל ההשוואה שהוא עשה, לא התקשורת עשתה. כלומר, לא התקשורת עשה את ההשוואה שהוא עשה בין אלאור עזריה, שכמו שאתה אפילו ציינת, מואשם או נחשד בהריגה, עוד לא, אין פסק דין, אז אנחנו לא יודעים מה יהיה בסוף, לבין משפחה שכולה. עכשיו, המשפחות השכולות במדינת ישראל, זה אסור לגעת בהן. חוץ ממשפחה אחת, משפחת נתניהו, שאותה מותר להעליב. לא קשור, לא פגעו בו בעניין של האח שלו. זה לא קשור, הראל. לא מדובר ביוני נתניהו, לא מדובר גם בשימוש שהוא עושה ביוני נתניהו, מדובר בראש ממשלה. שהתקשר, בדיוק, ראש ממשלה, שאולי האנשים שיושבים פה חלקם בחרו, אני לא בחרתי בו, מודה, אבל זה לא קשור לשום דבר. היא בחרה בו, הנה בבקשה, ג'ודי. בקיצור, ההשוואה הייתה לא ראויה, וטוב שעשו מזה בלגן כפי שעשו מזה. ראש הממשלה... כן, והוא עובדה, לעומת מה שאתה חושב, הוא מיהר להתנצל ולהגיד, סליחה אם מישהו מצא את עצמו נפגע, וטוב שהוא התנצל, כי ההורים השכולים במדינת ישראל, זה מעל הכל, זה מעל הכל. תודה. לא התחלתי להרגיש מיותר, אז טוב שפונית אליי, תודה. בועז, אי אפשר שאתה תהיה מיותר. התחלתי להרגיש מיותר לגמרי, אבל לא משנה, זה מעניין, מעניין, אז אני מקשיב, אני אשתדל לא להפריע, אבל אני רוצה להגיד משהו קצר. קודם כל, תראו, סליחה? המיקרופון. עכשיו שומעים יותר טוב? עכשיו? עכשיו זה... זה ידיעות עשו בכוונה, הם הורידו לי את המיקרופון. רגע, עכשיו תראו. לפה שלי, תראו. כל מה שהוא יודע זה מידיעות אחרונות, הוא עבד אצלנו המון שנים. בגלל זה אני הולך לענות היטב. הוא כוכב בזכותנו. בגלל זה אני הולך לענות היטב. תקשיבו עכשיו. קודם כל באמת דיברת באמת על העמוד הראשון ודיברת על אקטואליה בצדק רב. הזכרת שבאמת נתניהו לא מעניק רעיונות, שמת לב באמת, הוא דיבר לתקשורת ותראה מה קורה. זאת אומרת שבאמת, ופה אני מצטרף כמובן להראל, שבאמת את ראש הממשלה הספציפי הזה מחפשים. עכשיו בואו נדבר עכשיו פרופר עיתונות. שנייה, עיתונות פרופר, בואו נראה. קודם כל יש בעיתונות בעריכה, מה שנקרא, ואתם לימדתם אותי, פרופורציות, זאת אומרת, כאשר אתה עורך, כאשר יש לך סיפור, הפרופורציות שזה מקבל. כאשר זה נתניהו, בוא נסכים יוצא מפרופורציות, רוצים דוגמה, אתן דוגמה. נניח עכשיו עזריה, ראש הממשלה מכהן, אומר את מה שאומר, יש אנשים שמזדעזעים מזה, הציבור אגב לא כל כך, אבל בידיעות חלק מזדעזעים, יפה. יש ראש הממשלה בישראל שמגישים נגדו כתב אישום, פעם ראשונה בהיסטוריה, בול, עמוד למטה בול. זאת אומרת שעם כל הכבוד יש פה הרבה מאוד איפה ואיפה. זה מדבר על אהוד אולמרט. על אהוד אולמרט. מה זה אתם קראתם להצביע לו שהוא... בול, שנייה, תנו לי להמשיך. מה זה אומר בעצם? זה אומר בעצם ש... וזה נושא אחר שנדבר עליו, על עניין של אג'נדה. מותר לעיתון מסוים להעדיף מועמד כזה, ומותר לעיתון אחר להעדיף מועמד כזה, אבל עדיין אסור באופן להיות, זאת אומרת, איך אני אגדיר את זה בצורה הכי טובה? צריך יושרה כלשהי כאשר אתה הולך למקצוע של עיתונות. לא ייתכן כתב אישום נגד רועם, בול, לא ייתכן שביבי אומר משהו. עכשיו רגע אחד לגבי עזריה עצמו. אבל יגידו לך שהנגטיב זה ישראל היום. אז לגבי ישראל היום, אני אגיד לך, פילוסופית, בוא נחשוב ברמה הפילוסופית עכשיו. אם נגיד ידיעות אחרונות עוין, לא אוהב, עוין את ביבי. ידיעות אחרונות לא עוין אף אחד. לא. לא, אני חושבת שהמשפט... סליחה, אני רוצה לענות לך אחרי זה. אם... רגע, ניתן לבועז לסיים. אם נניח, הרי סך כול, אנחנו יודעים את האמת, האמת זה שהוא חולה עליו. אני גם לא מבין איך בימי שישי אין פוסטרים שלו. אני בתור בעלת מניות הצבעתי לו. אבל שנייה, נו, עכשיו רגע. אם נניח וישראל היום תומך בו נגיד, ברמה הפילוסופית, איפה הבעיה? זאת אומרת, אם את לא אוהבת ואני אוהב, כל אחד זה זכותו, עיתונות חופשית, כן או לא? אני אמור, מה זה, כאשר משה רבנו ירד מהר סיני, יש איזה, אני תכף אגיע לזה, יש דיבר 11, יש דיבר 11 שאומר, כולם צריכים להיות אותו דבר, כולם צריכים לתקוף את ביבי. עכשיו לשאלה של עזריה, כאשר קרה הסיפור הזה, ביום שישי זה קרה, חודש מרץ כמדומני, בדיוק הייתי בהרצאות בגרמניה, ואת זוכרת שדיברנו עם העורך הראשי, והכותרת הראשית בישראל היום, הכותרת הראשית ביום ראשון הייתה לא גיבור אבל לא רוצח, לא גיבור ולא רוצח, ואני חושב שזה כל הסיפור. עכשיו באים, יש עכשיו, את אמרת, הוא מואשם, הוא עדיין לא נידון, עדיין לא האשימו אותו בשום דבר. עכשיו צריך להבין גם את הקונטקסט. כן, אבל זו הפעם הראשונה, רגע בוא, זו הפעם הראשונה שראש ממשלה מתקשר להורה של חייל שחשוד בהריגה, זו הפעם הזאת, זה לא היה אף פעם. מותר לי, מותר לך להזדעזע מזה, מותר לי לא להזדעזע, עם כל הכבוד בסיפור הזה, כן, החייל הזה עבר עבירה. עכשיו אני חזרתי עכשיו עם ביבי מנטבה, היינו שם באוגנדה, היה למוסד ראש בשם פרדו, הוא בספר, זיכרונות שם, הוא כותב כיצד הוא עשה וידוא הריגה. סרשנוב, פרקליט צבאי, מספר כיצד הוא דג שנייה. תגיד לי, אבל זה מעצבן, כי אתה כאילו... אתה מדבר נגד החוק, אז תשנו את החוק. לא, תשנו את החוק. מה? סליחה, אני רוצה להבין. החוק אומר, לא חרצנו, החוק הישראלי, אתה רוצה לאפשר דברים כאלה, תשנה את החוק. החוק הישראלי במדינת ישראל לא מאפשר לאנשים ששוכבים מנוטרלים על הרצפה, אפילו מחבלים שלדעתי צריכים להכיל עליהם עונש מוות. החוק הישראלי, תשנו את החוק, אתם רוצים להרוג אותם, מי אמר להרוג? ג'ודי, את יודעת טוב מאוד שאף אחד לא בא ואומר שרוצים להרוג. יש פה גם על הגב של אלאור עזריה, יש פה את מלחמת העיתונים, וזה היום ונורא, כי זה כבר לא עניין של ימין ושמאל, זה עניין של מחנות. והסיפור עם ביבי הוא מדהים, כי ביבי הוא היצור היחידי בעולם, שהוא גם אימפוטנט, כי הוא לא עושה כלום, הם יגידו לך, והוא גם אוטופוטנט, הוא עושה את הכל. הוא גם דמון. אראל, אתה יודע מה הבעיה של ביבי? מדהים. שיסוי מטורף של שנאה בחברה הישראלית. שיסוי. אני יושבת פה בכנס הזה, שכולם כל כך מאוחדים, כולם כל כך ביחד, כולם כל כך רוצים למצוא מכנה משותף בין הישראלים בארצות הברית, בין הישראלים בארצות הברית לישראלים בארץ. ומה שהוא עושה, הוא כל הזמן מנסה להפריד ולמשול. ועכשיו ניתן לבועז להשלים את התשובה שלו? בחלקים האחרים. זה הדבר שהוא הכי מזעזע אותי מהכל. במקום לאחד, במקום להרגיע את הרוחות, כי אנחנו עם, אם אתם רואים רק בשנייה אחת מה קורה פה, להרגיע, שנאהב אחד את השני, שנמצא את המשותף. כמו שאתם אהבתם, כשהייתם מפלצת מגולומנית, אהבתם את מעריב, את העיתונים הקטנים. הרי אני בכלל עם הסיפור עם ידיעות אחרונות מכיר את זה, לא בעתם של ימין ושמאל, אלא כמי שעבד במעריב בתקופות קשות, שבועז עבד בידיעות, וידיעות היה... זה היה מונופול לבד. אתה רוצה לחזור אחורה? סליחה, מר סגל, אתה רוצה לחזור לזה שסבא שלי קנה את עיתון ידיעות אחרונות, וב-39 כל העיתונאים, כל העובדים, אם הוא הלך אחורה, עזבו את ידיעות אחרונות, בלילה כי הם רצו את העיתון והקימו את מעריב, אז... אבל מה הקשר? אני הייתי... רגע, אראל וג'ודי, קנה את העיתון ב-39. סתינו לחלוטין מהנושא. הפוטש היה ב-49, ב-39 הוא קנה את העיתון. ובן לילה הם באו, אם אתה לקר לי בחבל לסבא שלי, אמר, אם אתה לא מוכר לעיתונאים את העיתון, אנחנו כולנו עוזבים, 99% מהעובדים של סבא שלי, קמו ועזבו. בואו נחזור רגע, בואו נחזור מההיסטוריה. אני דווקא רוצה לשאול את מנחה הפאנל. מנחה הפאנל יש לו יתרון, הוא עורך בערוץ 2, שזה לא ערוץ זניח. העניין עכשיו, נניח, בואו נצא מתו, אני לא חושב, אבל נניח שבאמת ראש הממשלה בסיפור הזה, בציטוט אתמול טעה. אתה מסכים איתי כעורך של מהדורה, שיש גם מה שנקרא, אתה יודע, מקום שאתה נותן ופרופורציות. כעורך, האם זה המקום הנכון? על מה אתה מדבר? על הרע? הסיפור שאתה שואל היום, מרחו את זה כמעט על כל השאר. אני חושב שתמיד שאתה בוחר כותרת, אתה בוחר נושא אחד, טופיק אחד מתוך הרעיון. זה הפרקטיקה. לא, ופה זה הכתיבה. אבל זאת הפרקטיקה. אז הכתיבה התייחסה לנושא שהכי בלט מתוך הרעיון. דבר אחרון, רק להראות עד כמה באמת, אנחנו רוצים פה הגינות, הרי כל הקהל המאוחד הנפלא הזה שכולנו אוהבים הרי בסופו של דבר. אני אגיד רק דבר אחד, תראה, עכשיו למשל ראש הממשלה יצא איפה הוא היה עכשיו בעצרת הכללית של האו"ם, נכון? יפה. קודם לכן נסעתי איתו לאפריקה. היה ברקסיט, שנייה. עם ראש הממשלה, אז ברור שאתה אוהב אותו. שנייה, למה איתכם לא נסעתי? רק איתכם שלחתם אותי לאיראן. ואני הכרתי לך. רגע, אתם שלחתם אותי לאיראן, אתם קיבלתם שאני לא אחזור. רגע, אבל... אנחנו שלחנו, כן, אבל בזכות בעלי הוא פגש את אשתו בטיסה, שהייתה דיילת. בגלל זה אני אוהב אותה. נחזור לעניין. כאשר ראש הממשלה יוצא לשליחויות, האם ידיעות אחרונות, זה ראש הממשלה, ראש הממשלה שנבחר 4 פעמים, דמוקרטיה, הרי אנחנו לא צפון קוריאה, למרות מה שאומרים, האם ידיעות שולחים איתו שליח, האם כתב מדיני נוסע איתו, ואם לא, למה? אין לי תשובה ואני לא יודעת לענות לך, אבל אני חושבת... מצד שני, כל ערוצי הטלוויזיה העבירו את הנאום שלו באום בשלמותו 40 דקות. וגם ידיעות אחרונות... הוא לא מקופח. גם אני חושבת שידיעות אחרונות מכסה כל ביקור שלו, כולל כל הביקורים באוגנדה, עם כל הכסים וכל הרעש והצלצולים וכל הכבוד שעשו לו, וזה בסדר, וככה צריך להיות, כי הוא ראש הממשלה שלנו, ואני בכלל, אני בכלל לא נוהגת בחוץ, כשאני בחוץ לארץ, כשאני מרצה בחו"ל, לחבש את הכביסה המלוכלכת. אני חושבת שזו תכונה מאוד לא טובה. פה יש ישראלים, עכשיו. מרצים בחו"ל או מדברים בחו"ל ומטנפים על ישראל. אני פשוט קצת, אנחנו מדברים פה על נושא מאוד מסוים, על תקשורת, לא על נתניהו, לא על הממשלה, לכן אני מרשה לעצמי לדבר ככה. אבל אני חושבת, יניב, שיש עוד דברים בתקשורת הישראלית שהם לא רק ביבי, למרות שהכל איכשהו. אז בואו נדבר על הרפורמות שמוביל ביבי בתקשורת הישראלית. לא, לפני הרפורמות. אני רוצה לדבר על הקהל, הרוב פה אמריקאי, נכון? הרוב הקהל פה היא ישראלי-אמריקאי. כמה שם, אתם יודעים, אתם מכירים את הסיפורים על הילרי, נכון? ועל הבריאות, ועל המיילים, ועל הפלאפונים שהיא ריסקה, ועל כל הדברים האלה. בתקשורת הישראלית, מכיוון שיותר חשוב להתעסק, אני יודע מה, לפעמים באיזה סלמונלה מטומטמת. שוב, זה אפילו כבר לא עניין של הטיה אג'נדיאלית כתובת המפלגה הדמוקרטית שהם כולם לוקים בה, כל הפרשנים שלהם. מה זה סלמונלה מטומטמת? כי הסלמונלה זה סיפור באמת של עונת מלפפונים. באותו זמן בארצות הברית, כל ארצות הברית דיברה האם התובעת הכללית נפגשה עם ביל קלינטון לפני הורדת שה-FBI הודיע שאין כתב אישום נגד הילרי. עכשיו מה אני אומר? התקשורת הישראלית זה לא סתם שהיא תקשורת מוטה, היא תקשורת בורה. היא תקשורת... הטיעון כן. זה תקשורת שמתעסקת בתפסק. אבל זה חשוב. אבל תקשורת מבקרת שלטון, היא לא מבקרת אופוזיציה. אם היו מוצאים סלמונלה בקלוגס, שזה היה על המדפים, זה היו פה כותרות ראשיות. אבל אני מדבר איתכם עובדה. מה כותרות ראשיות? רגע, בואו נעשה את זה אחד. חבר'ה, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה מדבר... אתה חלק מהתקשורת, אלוהים ישמור. אתה בז לתקשורת, למה אתה מתעסק? אתה מקבל ממנה, אתה מתפרנס מזה. בושה וכלימה, אני לא מבינה את זה. אבל אני לא חייב לאהוב את מה שאני עושה. מה אנחנו העיתונאים? אנחנו כמו זבובים על חרא. אני כבר לא יודעת למי מחאו כפיים. דבר בשם עצמך, מוזס. דבר בשם עצמך. זה לא מצחיק. הוא בא לעשות פרובוקציות. בואו נזרום איתו. אנחנו טפילים על הדבר האמיתי. אף עיתונאי לא באמת בנה, עשה, יצר. אנחנו כותבים... דבר בשם עצמך. אתה יודע מה, זה כאילו שאני עכשיו אוריד את החולצה ואני אשאר בלי בגדים. הדברים שאתה אומר הם שווה ערך לזה שאני אוריד את החולצה ואני אשאר בלי בגדים, מבחינת הפרובוקציה. לא, זה לא הסגה, זה יידרדר לרמת שיח שאני קשה לי... בוא נחזור, בוא במילה אחת, רק שוב. בוא נחזור קודם כל, באמת, בנהיה רצינים. אני אגיד רק מילה אחת לגבי המקצוע שלנו, שהוא מקצוע עיתונות, וכל אחד בחר וכל אחד גאה בו. הרי בסופו של דבר, אני אצטט, דווקא הייתי בזכותם, כתב ידיעות בפריז 16 שנה, 16 שנים נפלאות, תודה. יש בצרפת סופר אדיר, פרס נובל לספרות, קוראים לו אלבר קאמו. אלבר קאמו, בין היתר, הוא גם, מעבר לספרים הנפלאים שהוא כתב, בין השאר הדבר, הוא גם ערך עיתון, והדבר שהוא היה הכי גאה בו, הכי התגאה בו, זה לא היה הספרים האדירים, העובדה שאימא שלו אפילו לא ידעה קרוא וכתוב, והוא זכה בפרס נובל לספרות, זה העובדה שהוא עסק במקצוע הנפלא הזה שנקרא עיתונות, ועובדה שהיום בגיל, אני אהיה בעוד חודשיים בין 52, את הכתבה הראשונה במעריב, 1983, אני זוכר את ההתלהבות שלי מהקרדיט הראשון, היום בדיוק אותו כבוד, אז כך שאני חושב שכולנו בחרנו במקצוע הזה, בהרבה מאוד כיף, ואנה תשמרי על החולצה. קדימה. אני גאה להיות עיתונאית, אני אוהבת את המקצוע שאני עוסקת בו, אני חושבת שתפקיד שלי, ויש לנו תפקיד מאוד חשוב, לתווך את המציאות לקוראים שלנו, יכול כל אחד לומר, מתווכים את זה בצורה כזאת או מתווכים את זה בצורה אחרת, אבל זה התפקיד שלנו, כי אף אחד מכם לא יכול להיות בכל האירועים בו זמנית, ומישהו צריך להביא את זה לפניו. אני מאוד גאה שאני עיתונאית, אני חושבת שזה מקצוע מאוד חשוב. תודה רבה. טוב, אז בואו נדבר, אמרנו שלא נדבר על נתניהו, ובכל זאת נדבר על משהו שקשור לנתניהו, וזה כל הרפורמות שעומדות על הפרק מבחינת התקשורת הישראלית. אז נתניהו, שאתה טוען מותקף מכל עבר, בעצם שולט היום או מחזיק באיזושהי חרב מעל רוב כלי התקשורת בישראל, אם זה גלי צהל, שהוקמה. זה שר הביטחון וזה נתניהו, בוא, אנחנו יודעים איך זה עובד. סגירת גלי צהל עומד על הפרק, פיצול ערוץ 2 לשתי זכייניות עומד על הפרק, הקמת רשות... רישיון, לא זכייניות, זה ההבדל. פיצול שתי הזכייניות וקבלת שתי רישיונות, שני רישיונות. וסיפור תאגיד השידור הציבורי שהוקם ואולי יוקם וראש הממשלה יתערב ולא ברור עתידו. אז בסוף ראש הממשלה, כאילו נשאל את אראל, הוא לא כל כך מסכן אם הוא, אתה יודע, מחזיק את החרב הזאת מעל הראש של כל כך הרבה עיתונאים ושולט בעתידם המקצועי של כל כך הרבה אנשים. תראה, לפני כמה שנים ערוץ 10 עמד בפני קשיים קשים, חייב הרבה מאוד כסף למדינת ישראל, לא עמד במחויבויות שלו. תקשורת הישראלית, הוא עמד לפני סגירה, תקשורת הישראלית עמדה, נלחמה שהוא לא ייסגר, הוא לא נסגר, הוא קיבל רישיון, הוא חי בתקופת נתניהו. נכון או לא נכון? מבחינה עובדתית, אני שואל, זה נכון או לא נכון? כן? אני גם עמדתי בהפגנות למען הצלתו וכולי. עכשיו ערוץ 10, למשל, אתר ועוד כל מיני תנועות לסגירה של ערוץ שאני משדר בו, של ערוץ 20. אותו ערוץ שנלחמו בשביל, שהוא לא עמד בתנאים שהוצבו לו במכרז ממשלתי, לא עמד. יש בעיה עם כל הסיפור הזה של הזיכיונות, ולכן עברו, אני רק אתן דוגמה, לא רק לצביעות, אלא גם לעניין של הרישיונות. אני חושב שהתקשורת הישראלית, ואני חוזר ואומר, אולי מקצוע העיתונות נאצל, היה בתקופת אמיל זולה וויקטור הוגו, אולי הוא היה נעצר. היום בעצם המקצוע שלנו הופך ליותר ויותר מיותר. התקשורת, הפרינט, בין אם ישראל היום היה קם או לא היה קם, היא כבר בכל העולם היא גוססת, כי אנשים עד גיל 30 לא קוראים עיתונים, ורגע, יש פה, זה פשוט הכנה. היום הרוב עובד הרשת החברתית, טוויטר, פייסבוק, תלוי איפה, פי מאה יותר חשובה מהתקשורת. היום ליותם זמרי בפייסבוק יש יותר השפעה מאשר לנחום ברנע, או לאשר ליואל מרקוס, או לאשר לאריאל סגל, או לכל אחד אחר. בגלל שבעצם הציבור עקף את הכלי תקשורת המרכזיים דרך הרשתות החברתיות. עכשיו לגבי מה קרה בתקשורת הישראלית. כשאני מסתכל על ערוץ 10, ואני מסתכל על ערוץ 2, ואני לא מדבר עליך, אבל אתה יודע מה שאני אומר, רוב האורחים, רוב הכתבים, רוב הדברים. שוב, אני אפילו לא נכנס לעניין מאיפה מה הם מצביעים. אני יודע למה הם מצביעים בערך, אבל אני לא נכנס. הם כולם מגיעים ממקום אחד, מבית ספר אחד לתקשורת, מגלי צהל. מה שיוצר מצב אנומלי מטורף בכל שאר המערכות, שבהם כאילו אנשים שרוצים להתקדם, כשנגיד עשו צבא, אתה יודע, לא מועיל כמו להיות כתב בגלי צהל. אני לא הייתי בגלי צהל. לא, אני יודע שאתה לא, אבל הרוב מסביבך, הרוב, חלק גדול, חלק הארי, הם יוצאי גלי צהל. אני לא. את לא, בסדר, אבל היום בתקשורת, אני מדבר על תקשורת האלקטרונית. מה רע ביוצאי גלי צהל? אפשר להגיד שזה הבית ספר התקשורת הכי טוב שיש גלי צהל. אני אסביר לך מה רע. אני אסביר לך, נכון, אבל אני מגיע לפואנטה. כן. כשהבת שלך בגלי צהל, ואחרי זה היא עוברת לערוץ 2, זה נפלא. אני מכבד אותה על זה. הבת שלי כל כך מוכשרת, בזכות עצמה. היא גאונה, נכון? היא יודעת על מה היא מדברת. עושה עבודה נהדרת. לא קשור. יניב הוא העורך שלה. אבל מה שקורה זה שילדה אחרת שהייתה... אתה שם לב שאתה לא נותן טיעונים ענייניים. אתה כל הזמן עוטף את זה בפוליטיקה. אני לא עוטף בכל פוליטיקה. התקשורת הישראלית היא חולה כי יש בה נישואי קרובים. ובמקום שכולם חושבים דומה ומתחתנים בתוך המשפחה, אתם יודעים מה קורה, קושרים אחר כך את הצאצאים בשרשראות ברזל בחצר. אז מה אני אומר? למה אני עומד זה על גלץ? ופה אני אסתום את הפה ותגידו מה שאתם רוצים. אני לא אכפתי על עצמי, אני כבר עושיתי את זה, אני מרוויח, הכל טבע יפה. אני לא הולך לכנסת, אני יכול להיות בכנסת. אבל אני אתן, אני רק רוצה להסביר להם. אנשים שגומרים גולני, צנחנים, גבעתי, לוחמות במג"ב, הולכים, רוצים להיות בתקשורת, הולכים ללמוד תקשורת, מוצאים, מבזבזים כסף. ואנשים שב-8200 הולכים להייטק. אבל 8200 אתה חייב. זה הספר הכי טוב לתקשורת. מכבסה פרטית. זה הספר הכי טוב לתקשורת. איזה מסכן אתה, אראל, אתה כל כך מרמר. עכשיו נחמה, רגע, אראל, נחמה. באמת, זה לא הגיוני מה שקורה. נחמה. לא כי אתה לא עונה לעניין. בואו רגע נדבר על ההשפעה של ראש הממשלה בתקשורת. בואו נסכים על כך שראש ממשלת ישראל זה אולי התפקיד הכי קשה שיש, לפחות בישראל. כלומר, זה תפקיד שהצלחת שלך מלאה כל הזמן. עכשיו, ראו זה פלא, למרות שהצלחת שלו מלאה בהמון דברים, מי המדיני וחברתי ודיור והשד יודע מה, התפקיד היחיד שראש הממשלה התעקש שיהיה אצלו זה שר התקשורת. שר התקשורת, עכשיו ראש הממשלה... יותר מזה, תספרי על הסעיף שהוא החתים את השותפות הקואליציונית. בדיוק, שהם חייבים לתמוך, בהסכם הקואליציוני, כמו שיניב הזכיר, הם חייבים לתמוך בכל הצעת חוק או בכל רפורמה שהוא יעלה בהסכם הקואליציוני, הם מחויבים לתמוך. עכשיו, ראש הממשלה שלנו, הוא באמת ראש הממשלה כולו שלנו, יש לו הרבה צדדים טובים, הוא איש שיחה נהדר, הוא מאוד משכיל, הוא מאוד מיומן, הוא פוליטיקאי יוצא מן הכלל. שזה, אני חושבת שפוליטיקה זה מקצוע, ולכן הוא פוליטיקאי יוצא מן הכלל, ועל כך אני מצדיעה לו. אבל הוא בפרנויה מהתקשורת. עכשיו, הוא כבר 16 שנה כמעט ברציפות ראש ממשלה, והוא עדיין בפרנויה. הוא שולט. הוא עדיין בפרנויה, ממה יעשו לו? הרי מה כבר כותרת בידיעות אחרונות יכולה לעשות לו? מה כבר? הרי הוא בסוף זכה ב30 מנדטים כנגד כל הסיכויים, כשרוב התקשורת, או לפחות הראל יאמר, שהיו נגדו או דיברו דברים נגדו. אז זה מיותר, ראש הממשלה יכול להירגע, התקשורת היא כזו שלא יכולה באמת להשפיע על מהלך העניינים שלו. את בעד ריבוי ערוצים או נגד ריבוי ערוצים? אני בעד ריבוי ערוצים, אני חושבת, לא, זה לא קשור כמו ראש הממשלה, תלוי איך עושים את זה. תלוי איך עושים את זה. אני למשל נגד. זה הכל. אני נגד. אני חושבת שבכל מקרה, מה זה ריבוי ערוצים? יש לנו היום את המדיה, הסושיאל מדיה, שבאמת מייתרת. ראש הממשלה עשה בה שימוש מאז הבחירות האחרונות. הוא דיבר לכולנו, מעל הראשים, מעל הראש של התקשורת, של כל התקשורת. פרסם וידאו כמעט מדי יום שישי, פעמיים שלוש בשבוע, אבל ביום שישי תמיד איכשהו זה יצא שהוא פרסם איזה משהו. הוא דיבר בטוויטר, יש לו פייסבוק, עמוד פייסבוק, עם הכי הרבה עוקבים, יותר אני לא יודעת, כל אחד אחר, יותר מג'ודי. ועדיין הוא באמת חושב שמישהו נגדו, אני בעד ריבוי ערוצים, אני חושבת שצריך לתת מבחר לצופה ולקורא, וכל התקשורת משתנה לנגד עינינו, כל התקשורת משתנה לנגד עינינו, גם התפקיד המסורתי של... בואו קחו מה שדיברנו על זה לפני הזה, מה שקרה עם הילרי קלינטון, המידע שלה שהיא לא הרגישה טוב, זה לא הובא על ידי ערוצי התקשורת, לא על ידי כתב, זה לא היה עיתונאי שהביא את זה, זה היה איזה מישהו שעבר במקרה וצילם עם האייפון שלו, ואלה היו הכותרות במשך ימים ארוכים עד היום. זה עומד, מחכים לראות מה יהיה מחר בבוקר בדיבייט, היא בטח תצטרך לענות על כך. התקשורת משנה את פניה, ואנחנו יחד איתה משנים את ההתנהגות שלנו. בועז. אני מקשיב פה בעניין רב, ואני אומר דבר כזה, ראשית, בעניין של ריבוי, הרי אני כעיתונאי, הרי אנחנו לא בעלים של עיתונאי, אנחנו משתמשים בזה, זאת אומרת, זה פלטפורמה, כמו רקדן, יש לך במה, כמה שיותר במות, לי כעיתונאי, עדיף, איזה כיף. כן, אבל בואו נזכיר שאתה עובד בעיתון שהוא לא עסק כלכלי. שנייה, זה אתה החלטת, אני הבנתי שאתה עובד בעיתון שלי ואתה... מאוד עברת עם משקיע בערוץ 2. אני מבין, שנייה, שאלת שאלה, שאתה לא הפרעתי להשקיע. אל תתאמם, בואו. בדיוק. לגבי הבועז, אל תתאמם, זה ממש... בחייך, זה כבר לא נעים. יאללה, בוא. חשבתי שפה בארצות הברית, הילרי קלינטון יש בעיה של אמינות, לא לנשים אחרות. תשמעו, אני רוצה להסביר דבר אחד. תקשיבו רגע. שנייה. אני רוצה, ואת אומרת עכשיו, נחמה, את רוצה ריבוי של כלי תקשורת, ריבוי של ערוצים. שכל אחד יבחר, אין לי בעיה. שכל אחד יבחר. נכון. עכשיו, ושימו לב כמה מדברים על ראש ממשלה. באנו על פאנל תקשורת, ראש ממשלה. שר התקשורת. שר התקשורת. שנייה. שרוצה לשחרר את התקשורת מכבלים. גם אם הוא היה שר בליטיק, הייתם מדברים בלי סוף. אבל רגע. היה במדינת ישראל, הרי פה זה פאנל על תקשורת, אנחנו רוצים ריבוי תקשורת, אנחנו אומרים שגם מותר לכל עיתון לחשוב מה שהוא רוצה ולגיטימיות, כל אחד מביע דעה, זה בעד, זה נגד ואתם תחליטו, יש ציבור, אגב אף אחד גם לא מכריח אתכם לקנות או לקבל במקומות החלוקה, לא את ישראל היום וגם את ידיעות שאגב היום ניתן בהרבה מאוד מקומות בחינם. עכשיו השאלה היא כזו, כאשר לפני כמה זמן קצר בישראל, ניסו לסגור עיתון, נכון או לא, ניסו לסגור עיתון, ניסו לסגור בחוק, בחוק, ניסו לסגור עיתון. שרת משפטים קיבלה חוות דעת מידיעות אחרונות. איפה היו, שנייה, תנו לי לסיים. איפה היו העמידים שלי? איפה הייתם אז, אתם שכל כך חסידים של תקשורת חופשית? מה זה מתמם? אני שואל שאלה. זה מקום העבודה שלי, ניסו לסגור. איפה הייתם? האמת שלכם, סליחה. איפה הייתם? רגע, בואו נעשה לפני האמת, בועז. חבר'ה, אנחנו עכשיו בנושא של ריבוי ערוצים, נכון? נו, ערוצים. עשיתם לסגור עיתון. הזמינו אותי לכאן, על עיתונות כתובה, וכל אחד כוון דואג לחלקת לא, אז ניתן, ג'ודי. ריבוי של כלי תקשורת, בהם גם ישראל היום, גם ידיעות, גם הארץ. אני לא מדברת על ישראל היום, ואני שומרת על זכות השתיקה בנושא הזה. לא, את יכולה להגיד להפך. לא, אני שומרת, כי אני... רגע, אבל ג'ודי, בואי ניתן לבועז לסיים, ואז את עונה לו. לא, להגיד, עכשיו, לא, אתה דווקא, כאשר שאלת את השאלה והתחלתי לענות, אז זרקת איזה הערה, מה זה עסק כלכלי? אז בתור אחד שכן עובד שם, בתור אחד שגם יכול להשוות, כי מה לעשות, אתה הזכרת את מעריב, 83-90, אני הייתי במעריב, כשעוד היה הלוגו, העיתון הנפוץ במדינה, אחרי זה באמת 90 עד 2004, ידיעות אחרונות, כאשר הוא העיתון מספר אחת במדינה, אחרי זה עברתי ישראל, היום אחרי שנתיים, העלו אותי לגלי צהל, כשהוא הפך להיות מספר אחת, כנראה שאני מביא מזל, אבל לענייננו... אמרתי שאני מנועה ואני לא אענה לך, כי לא בא לי לרגיש. לא, את יכולה לענות, הכל ברוח טובה, הרי פה, אנחנו בבית פה, אנחנו גם... אנחנו בבית מסוים. אנחנו בבית, וזה קהל אוהד ותומך, אבל תקשיבו, לענייננו, אני כמובן חושב, הרי מה אתה חושב? מה אתה מצפה מעיתונאי מקצועי שהוא ירצה? הוא ירצה ריבוי במות וכמה שיותר חופש על הבמה. הרי זה דבר שהוא טבעי בסופו של דבר. עכשיו, כל כך הרבה פנטזיות מספרים, כל כך הרבה, הנה אני אגיד לך משהו, הנה עכשיו אנחנו גם כן, הכל מתועד, אני רואה, יש עיתונאים. אתמול בבית היה ראש הממשלה העניק ראיונות. נכון, אני חושב שהוא העניק לערוץ 2, העניק לך, איזה כיף לך. ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 1. אני קיבלתי ראיון. ישראל היום קיבל רעיון? אתה יודע כמה אני מתוסכל? אתה יודע, הפנטזיות האלה, ידעתי שתגידי את זה. הרי ידעתי שתגידי את זה. זה רעיון אחד מתמשך שם. הרי ידעתי, הרי שטויות, הרי ידעתי שתגידי את זה, וזה לא נכון. בואו, אנחנו כל הזמן נגררים לנושא הזה של ישראל היום, זה ביבי בו. כי זה העיתון המוביל במדינה. לא, זה לא העיתון המוביל במדינה, וויינט וידיעות זה העיתון והקבוצה המובילה במדינה, אז תרגיע. דבר ראשון. אבל מה שרציתי להגיד, רגע, בואו נדבר. יש נתונים. אני ממש אוהבת אותך, ואני אמרתי, בועז, תכבד את זה שאני אמרתי שאני באכסניה הזאת לא הולכת לענות לך לגופו של עניין, בסדר? ואני מתאפקת, זה לא משהו שאני רגילה לעשות, אבל אני משתדלת. אבל אם אנחנו כבר באמת, אם אנחנו כבר מדברים על ריבוי ערוצים, את בעד, אני דווקא לא חושבת שאנחנו צריכים כל כך הרבה ערוצים בישראל. תראו, אנחנו 8.5 מיליון איש. 20% מאיתנו ערבים. עוד 10% כמעט חרדים. בסך הכל, חרדים שלא משתמשים בתקשורת החילונית. בסך הכל, אנחנו אוכלוסייה של 6 מיליון איש שצורכים תקשורת. עכשיו, יש לנו 2 ערוצים מסחריים. ערוץ 10 קם גם בזמנו כסוג של אקט פוליטי, אם אתם זוכרים, להכניס עוד ערוץ. ערוץ, הוא הפסיד, ערוץ 10, היות ואין צורך בעוד ערוץ, הפסיד 10 מיליארד שקל, מיליארד שקל ערוץ 10 הפסיד. הערוצים, ערוץ 1 ו-2 מפסידים מיליונים של שקלים. יש לנו שוק מאוד מוגבל לפרסומות, יש לנו שוק מסחרי מאוד מאוד מוגבל, יש לנו טלוויזיה של ערוץ 1, טלוויזיה ציבורית, סליחה, יש לנו המון תחנות רדיו מקומיות, יש לנו את גלי צהל, שבעיניי זו שערורייה של תחנה שבכלל לא צריכה להיות קיימת, כי נראה לי הזוי שזה סוג של הפיכה צבאית, באים אפרופו גלי צהל, זה כאילו חיילים תוקפים, הצבא תוקף את הפוליטיקאים. ובעיניי, אני חושבת שגלי צהל נועד לחיילים, למוזיקה, לנושאים שמעניינים אותם, ושאני מקשיבה לאנשים בגלי צהל שהם אשכרה חלק מצבא ההגנה לישראל. הם מקבלים תקציב שיכל ללכת לגולני ולסיירות, והם יושבים שם ומתקיפים פוליטיקאים, שזה אקט הכי לא דמוקרטיה. אתם לא חושבים על זה, כי אנחנו רגילים לגלי צהל, אבל זה אקט ממש, הוא מקבל כסף מהצבא, והוא יושב, לא, אני דווקא עושה תוכנית שלו. אז נסגור גם את גלץ. ואני חושבת שגלץ, או לסגור את גלץ, או לשנות את כל הקונספט של גלץ. וזה דבר אחד. אבל יש לנו כל כך הרבה ערוצים, ועכשיו שרוצים, וכל כך מעט אנשים, וכל ערוצי הטלוויזיה, וכולם מפסידים בסוף. אז לפי דעתי, עכשיו בהמלצות הם רוצים לפתוח עוד את הערוצים של הסלולר, וערוצים של פה, וערוצים של שם, ואנחנו כולה 6 מיליון צרכני תקשורת במדינת ישראל. אז יגיד לך נבחר העם בשלט, מי שחזק ישרוד. אפשר לתת לערוץ 2 הגנת ינוק. מי שטוב ישרוד. 60 ערוצי נישה בלוויין ובכבלים שלא הזכרתי. 60 ערוצי נישה, יש לנו לוויין, כבלים, וכולם מפסידים. רגע, אנחנו נשאיר זמן, אבל יניב, אני חייב לענות, כי אתה גם בעל עניין. גם יניב, חברים, אני רוצה לתת לכם שיעור. אבל זו... אתם תדברו ולא תשמעו מה שלנו יש לנו. אנחנו ניתן זמן לשאלה. אנחנו עוד מעט ניתן... כמו הראשון עם עזריה, שאל לדעתנו. נכון. לא, אנחנו נפתח. הוא המנחה, הוא יחליט. אנחנו נפתח. היינו אמורים לפתוח לרבע שעה לשאלות, נפתח ליותר זמן. בסדר? אז אנחנו נסיים, רגע. אנחנו נסיים את הנושא הזה ונפתח לשאלות. אתם גרים באמריקה, נכון? אני אתן לך, כי זה באמת... לא, אתם באתם לשמוע פאנל, אתם באתם לשמוע דיון. הרצאה אני כאילו לא מגיע לאמריקה להרצאות. לא מדובר בהרצאה. אז אני מסביר לך. מה שקורה שבמדינת ישראל עומדת עכשיו בפני הדבר הכי חכם שצריך לעשות, כמו שאמרתי מקודם, לפתוח את התקשורת, להוריד את הדבר המטומטם שנקרא זיכיונות. במדינת ישראל... חברים, עד לפני כמה שנים, כדי לקבל ערוץ טלוויזיה, היית צריך לעמוד בתנאים של מכרז. עכשיו, אף אחד לא עמד בתנאים של המכרז, כי זה ישראבלוף, ממילא. אבל היה כאלה, אז תשובה, אז היה לערוץ 2. עכשיו, כל אחד עשה מה שהוא יכול. ערוץ 10 היה חייב המון. למה זרקת תשובה, כאילו? למה? כי תשובה הוא בשתיים, ערוץ 2. לא, כאילו, מה? כי תשובה הוא ערוץ 2. הוא לא עמד במכרז. לא. כי אני מסביר לך משהו, כשאת אומרת, אין מספיק מקום לעוד ערוצים, אז מה את אומרת בעצם? אני צריך להגן על תשובה, על משפחת ורטיים של ערוץ 2, שלא יפגעו בהם חס וחלילה במדפסת הכסף, שהם עשו או לא עשו. כי זה לא מעניין. שיצאו מזה, הם לא חייבים, למה הם שמה? אז למה הם שמה? אם זה כזה עסק רע, תבוא, תמכור את העסק שלך. כי אנשים רוצים... עשו השקעות של מיליונים, של עשרות מיליונים, מאות מיליונים, ולא רוצים לוותר על העסק שלהם. אבל אני חושבת ש6 מיליון שהם צרכני תקשורת. אבל מי עד שתקבעי מה כן? אני לא קובעת. כשאני אהיה ראש הממשלה אני אקבע. כרגע אני לא קובעת. חכה עוד כמה שנים, ואז אני אקבע. כרגע אני רק מדברת. יכול להיות שתהי ראש ממשלה מעולה, אני רק לא מבין, ואני שואל שאלה מאוד פשוטה, והקהל רוצה להבין. הם חיים במדינה של ערוצי הטלוויזיה הגדולים המסחריים, כל אחד לוקח 4-5%. אנחנו המדינה המערבית היחידה, שערוץ 2 יושב על רייטינג כזה גבוה, ובטח שהם נלחמים על עצמם, הם נלחמים על ערוץ הכנסת, כי זה הרבה כסף, הם נלחמים נגד הרישיונות. מה הבעיה עם זה שנלחמים כשרוצים להרוויח כסף? אולי, אבל תיתנו גם לך, אבל תבואו באיזה שם, באיזה אידאה פיקס, כאילו, נתניהו פוגע בתקשורת. לא, אתם רוצים לשמור על ההגמוניה, ואתם נלחמים עליה, וביי הוק וביי קרוק, ההגמוניה תישבר, ויהיו פה הרבה ערוצים. יפה, בואו... אין המון ערוצים, יש לוויין, יש הוט, יש 3 ערוצי טלוויזיה, יש מיליון, אבל הוא מדבר דמגוגיה, ואנשים לא יודעים את העובדות, וזה נשמע נהדר. חדשות. רגע, אנחנו נפתח... אנחנו נפתח עכשיו, את תתחילי, אנחנו נפתח את זה לשאלות ותשובות, בואו נפתח. אוקיי, למי שיש שאלה בבקשה להרים את היד ולהיות סבלן, בקצרה לשאול את השאלה, לא להביע דעה, אלא לשאול שאלה ולהגיד למי מכוונת השאלה. יהודים. הפאנליסטים מדברים ושאלות, אתם שואלים. אנחנו ישראלים. להביע דעה אתם יכולים אחר כך, בשמחה. בדיוק. כן. אוקיי, בבקשה. אפשר להביע דעה, אין שום בעיה עם זה. סליחה על מה שאני הולכת להגיד. הלחץ דם שלי עלה לפחות פעמיים פה. ברנמן ביילי, הקרקס, עכשיו סיים את 150 שנה של הקיום של הדבר הזה. עכשיו, והלוגו שלהם היה The Greatest Show on Earth. סליחה, The Greatest Show on Earth. The Greatest Show on Earth. בא לי לבכות. You turned out to be the greatest show on earth. כל התקשורת הישראלית. זה דבר נורא מעצבן, כי מה שקורה פה היום, כשאני צופה בחדשות בארץ, או בכוונים שלי בקליבלנד, אוהיו, אז שלכם, לא שומעים בכלל את השיחה, כי שומעים רק את התקשורת רבה בין עצמה. וסליחה, התקשורת אמורה להיות not the news maker, but the news breaker. ויש לנו בעיה עקרונית שקורית פה. אל תחשבו שלמישהו אכפת פה עליכם, כי בישראל, לא. אני שואלת, כשאני בארץ, ואני בארץ די הרבה, כמעט 5 חודשים בשנה, ואני רוצה להגיד לכם שכמות אדיר של אנשים לא שומע לחדשות. וזאת סיבה אחת, כי החדשות שליליות הם אנטי מדינה. כן. ואנשים לא רוצים לשמוע, כי יש לנו מספיק לחץ מכל העולם. אנחנו לא צריכים לקבל את זה מתקשורת ישראל, זה בטוח. את לא חייבת לקבל שום דבר. ויש לי עוד הרבה נגיד לכם. את יכולה בכלל לחסות את העיניים, לעצום את האוזניים ולחיות את החיים שלך. בשביל מה לדעת מה קורה? מעולה, מעולה. זה הכל. רגע, רגע. לא צופים בחדשות. מה זאת אומרת שהתקשורת היא נגד המדינה? היא לא מצא חן בינך מה שמובן. התקשורת לא נגד המדינה בכלל. התקשורת משקפת. וזה לא נשמע ככה, כי אולי המציאות לא כל כך נעימה. בועז יענה. אני רוצה לענות. אי אפשר, קודם כל באמת אומרים, אני עובד בעיתון שטוענים, כאילו דוברו של וכאילו זה וכאלה. שנייה שאני לא אצחוק, אני דווקא הולך להגן על המקצוע וגם עלייך. כן, אדוני, או גברת, סליחה. כן, כאן יש שאלה. אמרת משהו מסוים, שנייה. לי באופן אישי, הרי הזכרנו, פתחנו עם סיפור של החייל. הרי אמרת, שמעת את דעתי, אמרתי, הסיפור, החייל באמת הוא עבר על החוק, הוא צריך באמת, לפי דעתי היה צריך לנהל את זה אחרת, הוא לא גיבור, עם כל הכבוד, הייתי רוצה להגיד שהוא גיבור, יש פה גיבור, יש פה הורים של גיבור, קוראים להם גולדין, זה גיבור, אני מצטער מאוד, אבל, שנייה, לא רוצח, לא צריך להגזים. הגזמנו. ממול, עם כל הכבוד לי, כאזרח ישראלי, התינופת ששוכבת שם, אני מעדיף שהוא יהיה מת ולא החייל, שאולי הוא ככה, הוא טוען, כן? כולנו מעדיפים. רגע, דבר נוסף. ראינו, היה פיגוע כעבור כמה זמן בטורקיה, בשדה תעופה אטאטורק. ראינו את השוטר המסכן שרץ לכיוון מתועב ששכב שם עוד מחבל, והמחבל מתפוצץ, והשוטר הזה נהרג באותו תקרית. אני מעדיף, כן, שהחייל הזה עזריה, עם כל מה שיגידו עליו, שהוא יהיה בחיים. עכשיו, רגע אחד. מצד שני, לגבי התקשורת. אני עדיין גם כן, אבל כאשר אני הייתי 4 שנים, מוניתי ליד נציג של המדינה שלי, גאווה הכי גדולה, להיות דגל ישראל מעלך ועוד בבירה ערבית. אין כבוד גדול מזה, תודה לבעלך. ואני רוצה להגיד משהו. אני זוכר שכאן בפאנלים תמיד היו תוקפים אותי, תמיד, הרי אתה שגריר ישראל במדינה ערבית, אתה איש הכי שנוא בעולם, גם אם אתה בועז ואתה חמוד. כולם שונאים אותך, כולם מתאהבים אותך, אתה דג אדום באקווריום. שנייה. ואז ידעתי בפאנלים שהתקפו, ואני אתן תשובה, ובסוף ידעתי שהגיעו לעיתון מסוים בישראל, ולכתב לעיתונאי מסוים. ואז הייתי חוזר הביתה מאוד מתוסכל, וחשבתי לעצמי, האם אני מעדיף בסופו של דבר, כן, להיות שאותו עיתונאי, שאני לא אזכיר את שמו, כי הוא לא כאן להגן על עצמו, הוא דווקא ידיד ואיש חביב, שכותב באמת, הוא מעצבן אותי ברמות וגם אותך. האם אני מעדיף לחיות במדינה שבה מהבוקר עד הערב כל העיתונים אומרים שאנחנו הכי נפלאים, או בעיתון שיש גם ביקורת? בסופו של דבר, אני חושב שגם את מעדיפה את האופציה השנייה, כי עם כל הכבוד, כאשר יש ביקורת, המחמאה הרבה יותר אמינה. חוץ מזה, תפקידה של העיתונות להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. זו תפקידה של העיתונות, גם אם זה הרבה פעמים לא נעים, גם אני לא אוהבת הרבה פעמים לשמוע חדשות. אבל זו המציאות שאנחנו חיים, זו מדינה מאוד מאוד קשה ישראל, ומתוסבכת, וקטנה, וכולם עם כולם, ואנחנו מדינה מאוד מיוחדת. תודה. אבל מצד שני, אי אפשר גם, בגלל שיש בחירות, אז להציג אותנו, כי אנחנו חיים בישראל הרבה יותר גרועים מסרי לנקה. גם כן מטורף. כן, יש פה שאלה נוספת, אורית בבקשה. שמי אורית פגלמן, אני ממיאמי, תודה שהגעתם לכאן. תודה שבאת. דבר ראשון, אנחנו ראינו שבטוח חסרה תקשורת בתקשורת. זה בטוח, מכאן. חסרה תקשורת בתקשורת. אנחנו חברים טובים כולנו בסוף. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם בתור אחת שגרה בחול, שזה נכון שהתקשורת מחפשת רייטינג ואתם רוצים להעביר. הבעיה היא למה אתם מנסים רק להעביר את הדברים השליליים שיש במדינה. ולא לתת קצת דברים חיוביים, הייטק, דברים חדשים שגילו במדינה. למה? זה לא קשור מה קרה עם חייל, אם הוא צודק או לא צודק. למה התקשורת שפטה אותו לפני שבתי המשפט שפטו אותו? אנחנו צריכים להתמודד כאן בתור שגרירים של ישראל ולא יורדים עם תשובות, החייל הזה רוצח. לפני שהוא בכלל נשפט בתור רוצח. אז אני חושבת שהתקשורת הישראלית צריכה להקדיש קצת יותר זמן גם להסברה חיובית על מדינת ישראל, ולא רק לשלילית. תודה רבה. אני אענה. קודם כל, תפקידה של תקשורת, פה אני אגן, תקשיבת של תקשורת זה לחשוף בעיות, ולחשוף גם את הרעות החולות, ותקשורת חיובית זה נורא נחמד, אבל אתם לא תראו אותה. כי כל הניסיונות שעשו לעשות את הדפים החיוביים וכל הדברים, זה לא עובד. עכשיו אני אגיד לכם מה כן צריך. הבעיה, ואני מבין מה שאת אומרת, הבעיה שבארצות הברית אתם מקבלים, יש לכם את SMNBC, יש לכם את CNN, ואז יש לכם את Fox News. אז אתם מקבלים את המבט על הפוליטיקה ועל ההיסטוריה ועל מה שקורה מכמה זוויות. בישראל זה אחת הבעיות שלכן צריך לפתוח את השוק. אני לא אומר, צריך להראות את הבעיות, וטוב מאוד, הוא התכוון לגדעון לוי, ואני מאוד, העיתון היחידי שאני קורא כל בוקר זה הארץ. כי אני עובד עם הארץ, הארץ הוא כלי עבודה שלי, אני בא לגלה, אני צריך בארץ, בניגוד למשל לעיתונים אחרים, בין אם זה מעריב, ידיעות או אחרים, בארץ יש קו מערכתי אידיאולוגי, וזה ברור מה הם רוצים, והכל ברור, ואני מתווכח איתם, הם נמסיס, הם יריב, זה טוב, כל אחד צריך את האנטיקרייט שלו, כמו שאני שלהם. ידיעות משעמם אותי, לא בקטע רע, אין שם איזו אידיאולוגיה, זה בערך אותו דבר. עכשיו, אבל תמיד... אין שם אידיאולוגיה, שמתם לב איך הוא סתר את עצמו. קודם הוא אמר שאנחנו... יש אנטי ביבי, זה לא אידיאולוגיה, זה כמו שאין, זה אנטי ביבי. ממש, אין שום אנטי. היה בבחירות, ראינו את העיתוני, הייתי פותח וויינט, חשבתי שאני גיא בטנסניה. אבל מה שאני אומר, לצורך העניין, טעות חמורה שלך, גברתי. תקשורת צריכה לעסוק גם בדברים, כמה שאני לא אוהב את זה, אני אלחם על זכותם של ידיעות אחרונות, למרוח היום את העמוד שלהם בלכלוך של ביבי, כי זה תקשורת חופשית. אראל, חוץ מזה... כלב נשך אדם לא מוכר, ואדם משך כלב. אבל זה אתם מסכימים. זה החיים. אני אמרתי מה שפתחתי עם זה. אני. בדיוק, מי הכלב? אוקיי. רגע, נחמה, ואז נעבור לשאלה הבאה. אני יכולה להבין את הרצון של אנשים שגרים פה, ויש להם איזושהי אולי אידיאליזציה על המדינה, או יש להם איזה רצון לראות את ישראל באיזה עיניים אחרות, ורודות יותר. אני מניחה שזה מה שקורה פה. אני לא יודעת אם מי מכם גם מגיע לארץ כדי לבחור. אני לא יודעת. מי משתתף בהליך הדמוקרטי בחיים שלנו. אבל אני מניחה שכשאתה נמצא בחוץ, אז נדמה לך שכולם תוקפים, ואתם רוצים לראות את מדינת ישראל כעיר, כמדינת... בדיוק, גם בארץ. רגע, שנייה. גם בארץ. שנייה אחת. אתם רוצים לראות את מדינת ישראל כאיזה מדינת מקלט. יש איזו אידיאליזציה של מצב. עזבתם ואתם רוצים לראות משהו אחר. רגע. חברים. רגע, לא. תגידו אחר כך מה שאתם רוצים. אני, נותנים לכם... לא. למה אני בעד ריבוי ערוצים? תראו את כל הספקטרום, תקראו גם ידיעות וגם ישראל היום וגם מעריב, תשמעו גם כל ישראל וגם גלי צהל, תראו ערוץ 2 וערוץ 20 ותהיה לכם, ואז אתם תהיו בדיוק באמצע, סביר להניח. תראו את הכל ותשפטו לבד, אל תבואו אלינו ותבינו לנו, תנו לנו חדשות טובות, זה לא עובד. רק רגע, משה, שאלה הבאה, תודה. חברים, אתם דיברתם על תרבות, לא. אוקיי, שאלה הבאה, משה, בבקשה. מה האמת? מר ימין, בבקשה. האמת היא שאין הסכם עם הפלסטינים. מה האמת? אין אמת עם הפלסטינים, כי הם... חבר'ה, די. צריכו פה 1,600 איש, ואתם אמרתם שהסכמים... שזוגות צעירים לא יכולים לקנות דירה. מה האמת? האמת היא שהייתה פה התנתקות, ואתם אמרתם... חברים, אני קורא אתכם לסדר. טוב, שאלה הבאה. שעצרו ילדות בת 14, התקשורת הישראלית שתקה. שאלה. האמת שאם אתה כבר מתחיל ההתנתקות הייתה ניסיון לצ'אנס. אנחנו לא מדברים, ג'ודי, אנחנו לא מדברים. היה גם דעות אחרות, היו גם אנשים שלא הסכימו את זה. משה ימין, באמת. חברים, בבקשה, תצאו להפסקה של דקה וחצי. משה ימין הוא עיתונאי מאוד ותיק. תודה. גילוי נאות, משה ימין כתב ידיעות אחרונות במיימי, גילוי נאות, חבר טוב של ג'ודי, חבר ותיק של סגל ושל נחמה. מה איתי? אני שמעתי... רגע, מה איתי? אתה לא חבר שלי? בועז, חבר של כולכם. לא, אז תגיד. אני חבר הסתדרות. בועז, אתה אמרת בדבריך שזה בית. מה בית? אנחנו בבית, ככה הגדרת. ברור. אגב, רק אני קוטע אותך. כשהגברת שלושת אני קוטע אותך, אמרת בית... הדברים שעכשיו נאמרו לגבי זה אנחנו מרגישים בתקשורת וכאלה, אני שומע את זה גם בישראל, זאת אומרת שכולנו פה אותו דבר. הלאה, אדוני. וג'ודי אמרה לך, אנחנו בבית מסוים, ואנחנו פה כולנו מרגישים שאנחנו בבית הזה. המסוים או לא? בבית הזה, באופן כללי, אבל אנחנו פה כולם, כך אני מרגיש, שאתם הורסים את הבית על יושביו. מה אנחנו? הורסים את הבית על יושביו. הורסים את הבית על יושביו. כן. מדוע? מדוע אני אגיד לכם, כי אתם מצטיירים בעיני הציבור כשמאלנים. הווה אומר, מה רע בזה? אני לא שמאלנית. אני אגיד לך מה רע בזה. כשיש מכם מצביע לדמוקרטית. אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה הבעיה. אני לא שמאלנית, אני בעד עם ישראל. לא מעניין אותי שמאלנית. כשיש פיגוע בארץ, אתם מעלים לשידור, יניב, אליך, אתם מעלים לשידור את אחמד טיבי. מצד אחד. חבר בכנסת ישראל. אתם מעלים לשידור את זהבה גלאון, שמדברת, מברברת את עצמה לדעת כל הזמן נגד הממשלה. לא, אבל זה מה שהוא אומר. לא, הוא אומר מה שהוא אומר. הוא אומר רק את אחמד טיבי. תן לי לא לשדר את אחמד טיבי. ייצוג הולם לממשלה. לעומת זאת, אתם מפלים לטובה את השמאל, במיוחד את אחמד טיבי. אתה מדבר בסיסמאות. אני נורא מצטער, אתה מדבר בסיסמאות. אדוני, הוא לא מדבר, אני אתן לך דוגמה. אתה מדבר בסיסמאות. מה השאלה? מה השאלה? אחמד טיבי הוא חלק מכנסת ישראל. על איזון של ייצוג בתקשורת. יש פה שאלה. רק רגע, יש פה תור, אני הבטחתי פה לשניים. מה זה הקופסה הזאת? זה פטנט נפלא, זה מיקרופון נייד. אפשר גם? שומעים בו יותר טוב מה שבמה. זה מגניב. קוראים לי חן, אני דקה אחת רק אספר, אני הייתי עורכת דין בארץ, עזבתי את הכל, כרגע אני שליחה של הסוכנות היהודית בדיוק צפון קרוליינה, יש פה כמה חבר'ה. איפה? צפון קוריאה. צפון קוריאה? כן, צפון קוריאה. חשבתי צפון קוריאה, אני לא שומע כלום. זה אותו דבר. באוניברסיטה דיוק בצפון קרוליינה, בדורם. לא אמרתי את זה ככה, אני מתעסקת עם סטודנטים, זה דור העתיד של ארצות הברית, אני מאמינה שגם חלק מהם הגיעו ויקבלו החלטות מאוד חשובות בעתיד. כשאני מדברת איתם, אני מספרת להם שאני מאוהבת במדינה הזאת, אבל אני מאוד בעד ביקורת, כי אני חושבת שברגע שאתה אוהב משהו, חשוב מאוד להיות תמיד עם היד על ההדק ותמיד לדעת לבקר. אבל כשאני מסתכלת על התקשורת אני כבר שנה וחצי פה בארצות הברית, ושאני קוראת את התקשורת, אני קוראת את הכתבות בעיתון, לפעמים אני מרגישה שכאילו, אם אני יצאתי החוצה לייצג את המדינה, אני מרגישה שמישהו מנסה לשים לי מקל בגלגלים. כי כשאני מגיעה למצב שסטודנטים קוראים כתבות, וכמו שאתה אומר, פרופורציות, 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 הדברים יוצאים מפרופורציה, וסטודנטים פחות מכירים את כל הקטע של שמאל וימין ושל הארץ, או מכירים קצת. מכירים את ידיעות אחרונות ומכירים ישראל היום ומה כל אחד אומר. אנחנו קצת מגיעים למצב שאני נשארת לפעמים עם פה פעור ואני מנסה להסביר את האמרה הספציפית הזאת של ראש הממשלה, כי אני הנציגה בעצם היחידה של ישראל בקמפוס ואני מנסה להסביר את זה. אז אני אומרת שוב, אם אנחנו באים על תקשורת ואנחנו מדברים, אני כבר לא מדברת על שמאל וימין, אבל אם נקודת ההנחה שלנו היא שראש הממשלה הוא משסע, ואני חושבת שג'ודי את אמרת את זה, אז אם זאת הנקודת הנחה, אז כבר איך אני סומכת על התקשורת של תחנות. אז לא להגיד, אז אסור להגיד, כאילו, אם זה המצב לדעתי, אז אסור לי לומר אותו. אגב, שים לב, אני... רגע. תהיי בארץ, תרגישי איך אנשים עצבנים אחד על השני, איך חוסר סובלנות. לא משנה, אבל זה, את יודעת מה? עזבי פוליטיקה, עזבי שמאל, אני לא שמאל, אני לא ימין, אני בעד עם ישראל. אני אעשה הכל שיהיה פה שלום, לא מעניין אותי, אבל אני מפחדת שבגלל שנאת חינם יחרב עוד בית מקדש אחד, זה הפחד הגדול שלי. אני חושבת שצריך כל הזמן להוריד להבות, אני חושבת שהתפקיד של המנהיגים הישראלים להוריד את הלהבות, לא לדבר אחד נגד השני, להטיף לאהבה אחד של השני, לא לשנאה, למצוא את הדברים המשותפים בין כולנו. זה מה שאני חושבת, זה הדבר החשוב בעיניי בכלל לעם היהודי ולמדינת ישראל. ג'ודי, אני איתך לגמרי ואני לא נכנסת לעמדות פוליטיות. הנקודה שלי... רגע, את שאלת שאלה, זה לא שאלה בהמשכים. לא לגמרי הבנתי מה מציק לה. הנקודה שלי שאם ג'ודי מייצגת, די מייצגת את ידיעות אחרונות, ונקודת ההנחה שלה שראש וג'ודי, ונקודת ההנחה היא שראש הממשלה משסע, אז אני טועה. אני אמרתי שאני מייצגת את עצמי, אני לא מייצגת אף אחד. אני טועה לגבי ידיעות אחרונות, אם זו נקודת ההנחה. מה השאלה? ואני מייצגת את עצמי. זו השאלה שלי. התחושה שלי, אני לא מייצגת אף אחד, אני מייצגת ואני חוזרת ואומרת רק את עצמי פה, בסדר? אני עיתונאית עצמאית. אני עובדת ברדיו, שזה לא שייך לידיעות אחרונות, אני עובדת בערוץ 2, שזה לא שייך לידיעות אחרונות, אני עובדת ברשתות החברתיות, שזה לא שייך לידיעות אחרונות, בידיעות אחרונות, בגלל שאני חלק מהבעלים, מעולם לא הבעתי את דעתי, ואני חד משמעית אומרת כאן, אני מייצגת את דעתי האישית. אז אל תשייכי את מה שאני אומרת לדעת ידיעות אחרונות. אני אומרת לך מה שאני חשה, בתור אחת שבעלה היה המון המון שנים בפוליטיקה, בתור אחת שחיה בישראל, בתור אחת שכואב לי פיזית, שאין סובלנות, שאתם רואים אפילו פה בינינו, אנחנו כל הזמן בעצבים ראויים כאלה, די, זה מספיק, כבר הגיע הזמן שנחפש דברים משותפים, בדיוק, אבל מי גורם, מי מעצבן, מי גורם למתיחות? אני ואתה לא גורמים למתיחות, אני ואתה והתקשורת לא גורמת למתיחות. אבל מי גורם? סליחה, אני רוצה... אפשר לענות? נחמה, איך קוראים לך גביר? כן. אנחנו רק משקפים, אנחנו לא גורמים. את יוצאת נגד העניין שאומרים שראש הממשלה מפלג או משסה, נכון? אבל העובדות מדברות אחרת. ניקח את האמירות שלו באוזן של הרב כדורי, שהוא אמר על השמאלנים שהם איבדו את היהדות והם שכחו להיות יהודים. ראש ממשלה... את קבעת שזה נכון? רק שנייה. ראש ממשלה... לא אמור לומר דברים כאלה. ראש ממשלה שקרא לך הפרופלורי. ראש ממשלה שביום הבחירות עולה בטלוויזיה, עולה בפוסט ושעובר בכל הרשתות, ואומר שהערבים נוהרים ושהשמאלנים מסייעים להם. זה לא אמירה של ראש ממשלה, חברים. ראש ממשלה, זה ראש הממשלה שמפלג ומשסה. ג'ודי, תאמיני לי, אני אסתדר. אתם פשוט בדיחה פתטית, שרבין קרא פה ליהודים, לאחוז מישראלים, הפרופלורים לא מעניינים אותי, אתם לא דיברתם. כשעצרו ילדות בנות 14 לשבועיים בהתנתקות, העיתונות הישראלית לא דיברה, לא צעקה, לא אמרה, אנחנו היינו עם גרוע. להפך, בחדשות ערוץ 2, יהודי, אל תבלבלי לי את המוח. עמדו, דיברו כרגע עוד הפעם. כאילו אתם, אני מזכיר לכם את ההתנתקות. לא, כי זה מעצבן, ההתנתקות תתעצבנית, יהודי. רגע, מה הקשר? ההתנתקות עברה בכנסת. אבל מדברים על התקשורת, לא מדברים. מכבד, אתם לא רוצים שתהיה התנתקות, אל תעבירו חוק. ברגע שההתנתקות עברה, ג'ודי, אנחנו לא מדברים על ההתנתקות. צריך לכבד את החוק. לא מדברים על התקשורת. הלו, 1, 2. אוקיי, we're going to the next question. נחמה, לא, נחמה תסיים את התשובה שלה, ועל השאלה הבאה. אני אסיים את דבריי לכן. חן, את לא יכולה לבוא בטענות למראה שמציבים מולך ומראה לך את המציאות ולהגיד, תשברו את המראה כי המציאות הזאת לא מוצאת חן בעיניי. זה הכל. אל תבואי בטענות. אל תבואי בטענות אלינו. תבואי בטענות לראש ממשלה שמדבר בצורה כזאת. אוקיי. סיימנו, שאלה הבאה. יש פה תור, אנשים מחכים בסבלנות. בבקשה. טוב, אז קודם כל קוראים לי אמוץ וגילוי נאות, אני עובד עם כולכם, אם אתם לא יודעים, אבל כולכם לקוחות שלי. אני סוכנות ידיעות תצפית, מספק חומרים בישראל, מהשטח, אנחנו בעצם הכוח הכי חזק היום ביהודה ושומרון, מבחינת צילומים. חשוב לי להגיד על העניין של החדשות הטובות או לא טובות, אם זה מעניין או לא מעניין. החדשות הטובות מישראל מעניינות ומוכרות, אתם יכולים לראות את זה ברשת החברתית, כל פוסט חיובי על מישהו שעזר לחיילי צה"ל, זוכה להרבה יותר שיתופים. אני אומר לכם, בתור מישהו שכותב על זה כתבות לתקשורת בכל העולם, וושינגטון פוסט לוקח כתבות שלנו על ארכיאולוגיה וה-LA Times והבילד, וזה פשוט, אנחנו חיים בתוך עצמנו, והנקודה הכי מרכזית של זה, זה בעצם שאני באתי לדבר עם מפיק ראשי בערוץ 2, לא משנה מה השם. בסדר. מי שרוצה יקשיב ומי שלא רוצה. וכשאני באתי לדבר עם מפיק ראשי בערוץ 2, זה היה לי שיעור מאוד טוב באיך התקשורת מבינה את עצמה. אני אמרתי לו שלא הגיוני, שלא יהיה בלנס. הוא אמר, אנחנו, הכל בלנס והכל זה. שאלתי אותו על המחאה החברתית. איך הגיוני שאתם כל הזמן תומכים במחאה החברתית? הוא אמר לי, כי כל העם תומך. זו הייתה התשובה של אותו מפיק. וזה באמת הוא האמין בזה. זאת אומרת, הוא האמין שהוא נותן את הכיסוי כמו שצריך, כי כל העם תומך במחאה החברתית, אבל לא, זה מי שחי מסביבו, וזה מה שהוא הכיר. 250,000 איש יצאו לרחובות, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? ואז התקשורת יצאה נגד המחאה, כי הפסידה כסף, כי היא כל כך אמיתית. אני אומר, אני רוצה לשאול אתכם אם אתם לא חושבים שאתם חיים באותו מיליה, באותו סביבה, שמשדרת לכם משהו שאולי מעבר להרי החושך יש שם משהו אחר. בועז. טוב, תודה. תראה. בועז. כן, כן, שמעתי, אני פשוט חושב שהוא אמר דברים מעניינים. אני פשוט חייב להגיד, תנו לי דקה ואני פשוט מנסה לחשוב. כאשר אני בא לפה, כאשר הוזמנתי והייתי פה גם לפני שנה, אז מה אומרים פה? הרי זה IAC, Israeli American Council, ואתם פה, רובכם כאן ישראלים, כן, שחיים בארצות הברית עם זיקה גדולה, משפחה בישראל, באים הרבה לישראל, והאכפתיות הזאת והרצון הזה לשמור על קשר. עכשיו אני חייב להגיד שבפאנל הזה היום אני באמת רואה עד כמה באמת, מה זה הדמיון עצום, אתם באמת מדברים כמו, לא אמריקאים, אתם מדברים באמת כמו ישראלים. כי מה שאתם אומרים היום זה בדיוק מה שאני שומע בארץ, אני עולה על מונית, אני שומע בדיוק את אותם דברים. אני יושב במסעדה, אני שומע את אותם דברים, למה התקשורת ככה וככה וככה וככה. עכשיו, כנראה הרי אותם אלה הרי שמדברים על דמוקרטיה, הרי כולם רוצים הרי דמוקרטיה, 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 אבל כאשר הדמוקרטיה קובעת דבר מסוים, יש בעייתיות מסוימת. עכשיו, אני תמיד אומר, בוא ניקח דוגמאות כדי שנדבר ברמת התכלס. לאחרונה היו בחירות בישראל, נכון או לא? מתי זה? בפברואר? אני לא זוכר אפילו, יש כמה בחירות. מרץ. היו בחירות במרץ 15. למה היו בחירות? חודש לפני הבחירות, באמת, אני, עוד פעם, בזכותם, נסעתי הרבה בעולם, כולל מדינות, אמרתי לכם, אלוהים ישמור. באמת, כאשר ראיתי את האתרים, את ידיעות אחרונות ואת וויינט, לעתים באמת הייתי צריך לפתוח את החלון, פן אני באמת, כמו שאמרתי, אני חי או בפורקינה פאסו, או שאני חי באמת בגינאה המשוויתית. זאת אומרת, אלוהים ישמור. אני יוצא החוצה, כנראה שאנשים ברחוב, את יודעת, כל אחד מקבץ נדבות, כמובן ששדה התעופה ריק, אין חשמל, כולנו גובים, והציבור רק רוצה דבר אחד, זה להיפטר מהממשלה. וזה באמת מה שהתקשורת... שנייה, תנו לי לסיים, לא הפרעתי. זה מה שהתקשורת שידרה. יותר מזה, כאשר יש עימותים, וכאשר יש מלחמה, אני גם מטעם ידיעות כיסיתי מלחמות, בזמן מלחמה למשל בעיראק, ערוצי הטלוויזיה האמריקנים, לא פוקס ניוז, גם אחרים, MSNBC וכל השאר, אתם יודעים, שמו דגל ארצות הברית למעלה. שאלת אם יש אג'נדה? כן, עיתונאי עם כל הכבוד, יש לו אג'נדה, וגם בעיתות של משבר, אז הוא קודם כל, סליחה, ישראלי. זאת אומרת מה? זאת אומרת שאם יש לי היום מבצע בעזה, ויש לי משבר עם הפלסטינים, עם כל הכבוד, אני לטובת ישראל, לא מהבוקר עד ערב, מאמרי מערכת, הפלסטינאים, כי עם כל הכבוד, העושר שלי, הפלסטיני עם כל הכבוד, טוב לו, יהיה לי טוב, רע לו, גם יהיה לי טוב. מספיק. עם המשפט האחרון. אוקיי. שלמה ראשן, אני לא מתחום העיתונות, ואני רוצה להתחבר רגע לנחמה, למה שאת אמרת, שהעיתונות כביכול משקפת את המציאות. אם המציאות רעה, אז העיתונות היא רעה, וזה לא מדויק. ולמה זה לא מדויק? עיתונות באה בסופו של דבר עם אג'נדה, והאג'נדה שלה בסופו של דבר reflecting את הכתבה. קחי את הכתבה של אילנה דיין בעובדה, שבסוף היא עומדה על זה לדין, ונדמה שאפילו נכנסה. היא לקחה מקרה תמים של קצין שנאלץ לראות באיזו ילדה מטווח רחוק, היה בטוח שזה מחבלת שמנסה לעבור. היא לקחה את האירוע הזה, בישלה אותו בצורה מתועבת, עם קולות ירי. אתה ממש לא צודק, יש קביעות אחרות לחלוטין של בית משפט עליון. אתה ממש לא מדייק. מה אני? ממש לא מדייק. יש קביעות של בית משפט עליון קבע קביעות אחרות לגמרי מה שאתה אומר פה. סליחה. אז תדע, תדייק, אל תדבר פה על אווירה, אבל... היא יצאה בעניין הזה חייבת. זוכתה על ידי בית משפט עליון. זוכתה על ידי בית משפט עליון. כן, אבל מה... רגע, תדייק גם אתה. אז תדייק. יניב, תדייק גם אתה, על מה היא זוכתה? איזה סעיף היא זוכתה? שאילנה דיין. סליחה, האם הכתבה הזאת הייתה מבושלת, כן או לא? הכתבה הזאת לא הייתה מבושלת. הכתבה הזאת היה בבישולים. קבע שזה לא כתבה מבושלת. הנקודה היא פשוטה, שאל תבואו, הנה. לא לבוא ולהצטעצע, ונחמה, אני די מעריך את זה, לא לבוא ולהצטעצע ולהגיד, אנחנו בסך הכל, אנחנו מייצגים את המציאות, אם המציאות היא כזאת, אז אנחנו, זה מה שאנחנו מייצגים. אתם לא מייצגים את המציאות, אתם באים עם אג'נדה. כמו שגלי צהל, כל בית היוצר הזה של גלי צהל, מוציא סוג מסוים של עיתונאים, שמאלנים, נגד צהל, נגד המדינה. אתה קובע פה קביעות. אני, רגע. בדיוק, זה מה שאני אמרתי, יפה. אתה לא רוצה עיתונות? אתה יודע שגם, יש בגלי צהל אתיופים, יש אשכנזים, יש ספרדים. מי לא לדבר בבקשה? שמה? אבל אמרתי להם, חדשות תמיד יהיו רעות, כי קוראים להם חדשות. כן, כן. שמי יואב, אני עובד בשגרירות פה בוושינגטון, ואני מקווה שאף אחד לא יהרוג אותי כשאני אחזור לארץ אחרי זה, אבל אני מהמיעוט הנרדף שחושב פה שמקומם של יהודים הוא בישראל, ואני רוצה לשאול את אריאל סגל, שאתה ידוע באומץ שלך, והדעות שלך לפעמים לא נעימות לאנשים, למה בגלל שעכשיו במקרה יש חפיפה בדעות שלך לאנשים שמדברים פה, ושניכם מסכימים שהתקשורת בארץ שמאלנית, אין לך את האומץ לבוא ולהגיד להם, חבר'ה, אנחנו ישראלים, אנחנו חיים בארץ, מי שחי בארץ יש לו את הזכות לבקר את מה שקורה בישראל. אני אגיד לך משהו, קודם כל זה כאילו, זה לא... רגע, שנייה. רגע, הוא שאל את אריאל שאלה, אז לא לנו. רגע, תתני לי לענות בבקשה. לא. אני רוצה להסביר לך, קודם כל, בנושא של תקשורת שצריכה, אני אלחם על זכותו של ידיעות אחרונות, שוב אני אומר, ושל כל עיתון ושל הארץ ושל גדעון לוי, ללכלך כאוות נפשו על ישראל, כי זה משמעותה של חופש ביטוי, ואני מאמין בחופש ביטוי במובן האמריקאי, העמוק ביותר, First Amendment. כלומר, גם אם רוצים לשרוף את הדגל, אני אומר, זה חלק מחופש הביטוי. ולכן, כן, פה לא, פה מותר. עכשיו, מה אתה שואל אותי? אני לבוא להגיד להם, אל תתערבו במה שקורה בארץ, זה מגוחך. כל העניין פה זה הרצון למה ש... אבל הם מזהים דבר שקיים גם בארץ, וזה חלק מהעניין. פה בארצות הברית, אתה פותח את הניו יורק טיימס, אתה יודע מה אתה מקבל, אתה פותח וול סטריט ג'ורנל, אתה יודע מה אתה מקבל, אתה פותח פוקס, רואה מייגן קלי, אתה יודע מה אתה מקבל, אתה פותח זה. בישראל, מה שקורה בישראל זה שכולם זה MSNBC כמעט. כלומר, למה התעצבנתי על ההתנתקות? לא בגלל שאני לא חושב שהיא לא חוקית. חוקית, באבו חוקית עברה בכנסת. רק שהתקשורת, למשל בהתנתקות, זה מה שהיא הייתה, זה הטסט קייס. מתי אתה עושה טסט קייס? במקרה של משבר. וכשעומד הפרשן הכי חשוב במדינת ישראל, פרשן של ערוץ 2, מהדורה הכי נצפית, מה שנקרא מדורת השבט, ועומד צריך להטרג את שרון. כשילדות נעצרות, אולי לפי חוק, אחר כך הסנגוריה הציבורית באה ואמרה שזה היה לא ראוי, לא הובאו לו, נשלחו לשבועיים מעצר, היה פה, עצרו אוטובוסים בדרך להפגנה, שנייה, ועשו דברים, עמד סגן תת ניצב במשטרה ואמר חרא, הרי אם הוא היה עומד דבר כזה על ערבים, באותו יום היו מעיפים אותו. והכי חמור, שנה אחר כך יאיר לפיד כתב בעיתון, יאיר לפיד שעכשיו רוצה להיות ראש ממשלה, אנחנו את ההתנתקות הזאת עשינו כי רצינו להראות להם. עכשיו, הכל מותר, חופש מותר, אבל אל תבואו ותגידו לי שבמדינת ישראל יש הטרוגניות בתקשורת. אין, היא נשמעת אותו דבר ובגלל זה אנשים כועסים. רגע, נחמה. איך קוראים לך, אדוני? שלמה. אתה דיברת על כך שדיברת על התוכנית של עובדה. להגיד לך שבמהלך העשייה העיתונאית לא נפלות טעויות? ברור שנפלות, אנחנו בני אדם. תמיד יש טעויות, אבל כשאתה מסתכל בסופו של דבר על הפעמים שהעיתונות מתנצלת או חוזרת בה או בודקת ומוצאת שיטתה, זה לא המיין ביזנס של העיתונות הישראלית. בכל העיתונים. גם לרופאים זה קורה. זה קורה גם בביזנס שלך וזה קורה גם בביזנס. אני מתחברת לבחור הצעיר פה שדיבר איך קורה. העניין הוא של הרצון, כמו שאמרתי בתחילת דבריי לפני שעה, הרצון לשבת פה ולשמוע רק דברים טובים על ישראל, זה רצון מאוד חביב, גם אנחנו היינו רוצים. היה פעם בחור אחד, שכחתי איך קוראים לו, בחור שהחליט שהוא עושה עיתון בישראל רק עם חדשות טובות. העיתון נסגר אחרי חודש, כי בסוף זה לא עובד. אנחנו חייבים לתת את התמונה כולה. ואין מה לעשות, יש כעס בישראל על תאונות הדרכים, יש כעס בישראל על עובדה שצעירים לא מסוגלים לקנות דירה. אתם פה לכל אחד יש דירה, ובחור אחד... בארצות הברית, אחוז מחזיקי דירות אחד הנמוכים בעולם. יש שם שיטות אחרות. אחד הנמוכים בעולם. איכשהו לחיות ושתהיה לכולם דיור סביר. ויש כעס על כן או לא. חברים, 3 דקות לסיום הפאנל. יש דברים שגורמים לאנשים להיות לא לגמרי מרוצים. צריך לראות את זה, זה הכל. אבל אני חושב שמשהו שאל, או הכיוון של השאלות, זה לא היה ספציפי לגבי התוכנית של אילנה דיין. מה שהקהל... אז אני עניתי לו גם על זה. שנייה, אבל אני חושב שמשהו שאל. קודם כל לגבי העיתון שאמרתי, עיתון חיובי, בואו נוריד קצת את הלחץ, הרי בואו קצת. העיתון הזה לא הצליח. העיתון הזה לא הצליח כי הוא שידר הרבה מאוד תוצאות ספורט, ואנחנו מפסידים כל הזמן בכדורגל. בגלל זה הוא נכשל. עכשיו לגבי מה שאתה אומר, הכיוון הרעיון הוא כזה, הוא יכול לשאול עכשיו למשל, להגיד רגע אחד, מתי בעיתונות הישראלית למשל, מתי יום שישי, עם ישראל ישב כזה, שזה רוב הציבור המסורתי, שעושה קידוש ורואה טלוויזיה, מתי הורה למשל באולפן שישי או בערוץ 10, איזו כתבה חיובית על ההתיישבות, על מתיישבים, מתי? מתי? תני לי אחד, פעם אחת, למה? למה? אין כאלה, לא היינו אנשים שתומכים בהם. אני לא בטוחה שאתה צודק. לא, תבדקי. אני רוצה להגיד לך משהו. אני תמיד צודק. הקטע של ההתנתקות נורא מעצבן אותי, כי בסך הכל ההתנתקות נועדה בשביל דבר אחד. טוב, לא, ג'ודי, אבל לא באנו לבוא. הדיון הוא לא על ההתנתקות, אנחנו לא שם בכלל. אני חושבת שאנחנו פה, אתם יודעים, אנחנו צריכים שורה תחתונה לחשוב איך אנחנו עושים שלום עם פלסטינאים. המצב הזה שאנחנו כל הזמן במלחמות, הוא לא יחזיק מעמד. יש כל הזמן הרוגים, וכל הזמן יש בלגן, ואנחנו כל הזמן צריכים להיות יצירתיים. אז אני לא ימנית, אני לא שמאלנית, ממש לא שמאלנית. אני רוצה פשוט שהרציחות האלה, שמרחץ הדמים הזה בישראל, ייגמר כבר. זה מה שאני רוצה. כי את חושבת שזה כאילו... אני חושבת... אבל רגע, אני לא יכולת לדבר את זה. כי את חושבת שהסכסוך הוא כיבוש. אבל דיברו על העיתונות. אנחנו מדברים על... בועז. אני לא נכנסת לכיבוש, אני לא נכנסת ללא כיבוש. אתם לא מבינים, זה לא מעניין אותי. כיבוש קשקוש. טוב, שאלה אחרונה. שאלה אחרונה. בועז, כשאני אחזור לארץ, אם תיתן לי את המייל שלך, אני אשלח לך כתבה שעשיתי לפני שנה בידיעות אחרונות, בשבעה ימים, על ההתיישבות מעבר לזוגות הצעירים שעוברים ליישובים החדשים, שקד וכל אלה, מעבר לקו הירוק. שאלה אחרונה, שאלה אחרונה. הפאנליסטים יישארו כאן לשוחח איתכם. שאלה אחרונה, אנחנו כמעט סיימנו מבחינת זמן. אבל אם נשאר, הם יכולים להישאר גם? אין לנו. יש עוד פאנלים. יש אחרינו. נחמה, יש עוד. אני אביב ואני השליח של הסוכנות היהודית לאוניברסיטת רטגרס בניו ג'רזי. אני רק רוצה לשים משהו בסוגריים. אבא של החברה שלי הוא טייס קרב במילואים. היו לו הכי הרבה גיחות לעזה בצוק איתן, והוא ממצביעי מרץ. אז להגיד שאהבת הארץ לא נמצאת רק בימין, יש אותה גם בשמאל. ברור, רק לשים את זה, רק לשים את זה על השולחן. עכשיו לשאלה... מישהו אמר את זה? לשאלה, לא, זה היה פה באוויר. עכשיו לשאלה שלי. לאף אחד אין מונופול, לא על שלום ולא על ביטחון. כן, דיברתם פה על ריבוי כלי תקשורת. תדעו לכם שיש מאוד מעט שמאלנים. רגע, הוא לא שאל, ג'ודי, הוא לא שאל את השאלה שלו. דיברתם על פתיחה של כלי התקשורת לריבוי כלי תקשורת. אני יודע שתקשורת אמיתית וחוקרת עולה כסף. השאלה, האם אנחנו רוצים עיתונאים כמו נחום ברנע או מצייצים כמו יותם זמרי? זו השאלה שלי. עכשיו אנחנו נתן רגע. מעניין מה שלי יחימוביץ' הייתה אומרת על מה שכתב עליה, אתה יודע, על מה ששאלת עכשיו, על נחום ברנע, על המיזוגניה שלו, על הכתיבה נגד נשים שלו, ההחפצה שלו, לפחות יותם זמרי אף פעם לא שם תמונה של שלי יחימוביץ' רצה בים וכתב עליה שלי בסגנון הזה. קצת מעליב היום. טוב, נחמה. זה רגשי נחיתות, זה לא מעליב. אני בהחלט מבינה את מה שאתה אומר, הפטריוטיזם לא נמצא בצד אחד של המפה. אהבת מדינת ישראל היא לא נמצאת במקום אחד של המפה. אני במשך 25 שנה חייתי עם בן אדם שאמונתו הייתה עמוק בימין, אפילו הימין הקיצוני. שנינו אהבנו את מדינת ישראל באותה מידה. אנחנו חשבנו שהפתרון שונה. לכן אין לי ויכוח עם ימין ושמאל. אני חושבת שלכל התפיסות יש מקום, ואני חושבת שצריך לכבד את כל התפיסות הללו, ואם נדבר על תקשורת, התקשורת גם צריכה לתת ביטוי לכל התפיסות האלה, וכל אחד ייקח מתוך זה את מה שהוא רוצה. טוב, ג'ודי משפט ובועז משפט. אני חושבת שעד כמה שאני, באמת, אני ינקתי תקשורת, ממש, מהרגע שנולדתי אני בתחום של התקשורת, ואני חושבת שכמה שמנסים, ועשו סוג של שטיפת מוח נגד כלי תקשורת מסוימים, נגד עיתונאים מסוימים, אני חושבת שהתקשורת הישראלית, פחות או יותר, היא תקשורת אובייקטיבית שמשקפת את המציאות, וכל אחד רואה בה את הצד שלו ברגע שהוא לא מרוצה מהכותרות. זה המצב, חבל. בועז. תראה, אני בסופו של דבר, היה, עם כל הכבוד הרי, היה לנו ויכוחונים כאלה בינינו, כי אנחנו בסופו של דבר אמיתיים וכולנו מכירים וכולנו חברים. והשלב מסוים שמאוד אהבתי, הרי חלק בקהל היו חלק מהשאלות שיותר מצאו חן בעיני חלק מהפאנליסטים, חלק מהשאלות מצאו חן בעיני חלק אחר של הפאנליסטים. והשלב מסוים שבו פתאום היינו מאוחדים, ואהבתי את זה, אבל האיחוד צריך להיות דבר אחד, האחדות צריך להיות דבר אחד. ועוד פעם אני אומר את זה, ואני אומר את זה לסיכום. הפאנל היה על תקשורת בישראל. תקשורת בישראל לא צריכה להיות שונה מתקשורת בצרפת, בסין, בסין אני אומר, אני זורק את זה כי בתקווה שיהיה יותר טוב שם פעם, אבל באירופה או באוסטרליה. זאת אומרת מה? אתה הולך למקצוע הזה, א', בשביל יושרה. אם הייתי סנדלר, מה שיש לי זה את האור, האור שאני עושה איתו סנדלים, שאני עושה איתו מגפיים, שאני יודע מה. נניח, אני, לא יודע מה, אני תופר, הזבד. פה מה שיש לי זה האמינות שלי. זאת אומרת מה, אם אני אגיד לכם פעם, פעמיים, שלוש משהו, ובסוף זה מתברר שזה לא נכון, אז אתם תפסיקו לקחת אותי. ואם אני אגיד לכם משהו פעם, פעמיים, שלוש, ואתם תראו שזה כן נכון, אז אתם כן תרצו לקחת אותי. אולי בגלל זה כבר איזה 6 שנים, אנחנו מספר 1 ב-TGI. תודה רבה. רגע, אני גם רציתי משפט. יודעים מה הדבר המעניין באמת, אני לא אגיד לכם. מדקדק לי כל כך לענות לו. בסדר, אני... אבל אני לא יכולה לענות לו כי אני באה. ואני רוצה להגיד לך משהו על הבוס שלך. שנייה, חברים, הסיפור האמיתי שאי אפשר לא, כי אני גם רוצה להגיד מילה לסיכום. מה שבאמת אי אפשר להגיד זה לחשוב איך הרכיבו את הפאנל הזה. איך זה עבד ככה? למה הם הזמינו את אלה ואת אלה וככה וככה? מי הזמין? מי זה שמזמין? למה זה? ושתבינו את זה, אני לא יכול להגיד את זה, כי אני לא יורק לבארות. אני לא יודעת. את יודעת, את לא מטומטמת. אני לא קשור למטומטמת. אני אראל סגל, אני ממש מרחמת עליך. מחמאה מאראל סגל זה כבר משהו. אני אמרתי שזה... תודה רבה. אתה ראוי לרחמים, חיי.